היי לכולם, אני נועם הסלב, וזה יורפריק. תחרויות ריאליטי שירה קיימות כבר מעל עשור, איידול, אקס פקטור, דה וויס, כוכב נולד, וכמובן הכוכב הבא לאירוויזיון. למעשה האירוויזיון היא תוכנית ריאליטי שירה המקורית, וכמובן שבשנים האחרונות ממלאים את האירוויזיון יוצאי תחרויות ריאליטי למיניהם, ועל זה אנחנו נדבר היום, אז בואו נתחיל. גאורגיה 2019 תיוצג על ידי אוטו נמזצה והשיר Keep On Going, להמשיך ללכת. אוטו זכה בגרסת האיידול בגאורגיה השנה עם מרש מלחמתי דרמטי ועוצמתי. הטריק של דיאנה גולבי, ואחרי שהוא כבר זכה בגרסה קודמת של איידול גאורגיה, הוא בא השנה שוב פעם, אבל הוא אשכרה הצליח לזכות. חוץ מזה הוא גם השתתף ב-The Voice of Ukraine, שם הוא הגיע למקום השני. בקיצור, הוא מתמודד סדרתי. It's Token Time! זה השיר ג'יימס בונד של השנה, אבל הוא כולו בגאורגית, אז שפת מקור ולב אדום. Celebrity Predictions! כשאני צפיתי בשיר הזה, אני הרגשתי מותקף, אני חושב שככה גם כולם ירגישו, ולכן הוא לא יעלה לגמר. מלטה 2019 תיוצג על ידי מיקיילה והשיר קמיליאן, זיקית. מיקיילה זכתה באקס פקטור במלטה, שהוא כמו הכוכב הבא לאירוויזיון. השיר נבחר על ידי ועדנה, ומדובר בפופ מסטיק זול וטוב. למרות שרוב הקאברים של מיקיילה באקס פקטור השנה היו בלדות, דווקא שלחו אותה עם שיר לטיני. אני לא יודע אם זה כל כך יעבוד למלטה. כאילו מרגיש לי שזה מנסה להיות משהו שהוא לא. It's Token Time! הטוקן של מיקיילה הוא פח אשפה, גם כי זה יורו טרש וגם כי זה שיר פח. Celebrity Predictions! האירוויזיון השנה מפוצץ בבלדות גבריות, וזאת לא אחת, ולכן מלטה תעלה לגמר ותתרסק שם. ארמניה 2019 תיוצג על ידי סרבוק והשיר Walking Out, הולכת מכאן. סרבוק נבחרה על ידי ועדה, וזה שיר מטמפו מאוד מבוסס על קצב, ואפילו יש בו מודולציה. סרבוק הגיע למקום השני באקס פקטור בארמניה, גם היא הייתה ב-The Voice של אוקראינה, שם היא הגיעה למקום הרביעי. בקיצור, המחזור חוגג. It's Token Time! הטוקן של סרבוק הוא הרקדן, עם כל כך הרבה קצב, אין מצב שהם לא ישימו רקדנים על הבמה. Celebrity Predictions! אני נורא מתלבט לגבי ארמניה השנה, זה מאוד תלוי איך זה יראה על המסך, כאילו איזה בימוי הם ייתנו על הבמה, בוא נגיד להם שהם יעברו. יאללה ניתן. אירלנד 2019 תיוצג על ידי סרה מקטרנן והשיר 22. סרה נבחרה על ידי ועדה, וזה שיר רדיו קלאסי וחמוד. Every time I'm with somebody I'm confusing him with you. Anywhere I go reminds me of the things we used to do. סרה השתתפה בעונה הרביעית של The Voice of Ireland והגיעה למקום השלישי. היא תבצע את השיר שלה שנייה בסמי השני, ולשיר קוראים 22. מבולבלים? גם אני. It's Token Time! הטוקן של סרה הוא אסלה, כי זאת הפסקת שירותים. Sorry not sorry. Celebrity Predictions! זה לא יעלה לגמר. נקסט! ספרד 2019 היא תיוצג על ידי מיקי והשיר לבנדה. מיקי נבחר במסגרת ריאליטי שירה בספרד, למרות שהוא לא זכה בו, והשיר הוא שיר אצטדיונים קרנבלי ומקפיץ. לבנדה יקיו! לא שיר מתוחכם, לזכות זה לא יזכה, אבל השירים השנה באירוויזיון כל כך כבדים שזה פשוט כיף שמדי פעם יש לנו משהו שהוא כיף ופשוט ונחמד ואפשר לרקוד לצליליו והוא מהנה. אז תודה רבה ספרד. It's Token Time! הטוקן של מיקי הוא ליצן. ספרד כבר הודיעה שהיא הולכת להוציא מלא כסף על ההופעה הזאת. תתכוננו למיליון גימיקים שהולכים לעוף עליכם מהמסך. Celebrity Predictions! אני מאמר שספרד תסיים בצד הימני של הטבלה. זהו, אלו היו חמישה יוצאי ריאליטי שעומדים להתמודד באירוויזיון 2019 בתל אביב בעוד פחות מחודש. האם שמתם לב איזה מהשירים הללו עונה לאתגר הנה-נה-נה? אם אתם יודעים, תרשמו לי בתגובות. חוץ מזה, אתם כמובן מזמינים לעשות לי לייק וסאבסקרייב לערוץ, ואנחנו נתראה. ביי!